למה שאיש שמאל, או איש ימין, או חילוני, או דתי, או מישהו אחר, או איש מרכז קיצוני כמוני, נקבל כולם יחד אותה תיאוריה? התשובה היא פשוטה, לוגיקה. לא משנה מי אתה ומי את, לוגיקה היא משהו שהוא משותף לכולנו. אם אני אשאל אדם מסוים, לא משנה מאיזו אוכלוסייה, תגיד, אם באיזה אי בודד יש 1,000 אנשים וכולם שם ג'ינג'ים, ואני אקח מתוך האוכלוסייה הזו בן אדם אחד באופן אקראי, מי הוא יהיה? צריך להיות ממש דיביל בשביל לומר תשובה אחרת זולת תשובה ג'ינג'י. כלומר, לוגיקה היא השפה המשותפת בין כולנו. ולא רק זה לא רק בין היהודים, אלא אפילו איזה חמאסניק שהוא קצת מעל דרגת בעל חיים יענה את אותה תשובה. השאלה נשאלת היא, האם לוגיקה יכולה לתת לנו אידיאולוגיה? ואידיאולוגיה שהיא כמו הלכה, כלומר מחייבת. הרבה פילוסופים טענו שלוגיקה, וגם אנשי דת, טענו שלוגיקה לא יכולה לתת חוקי מוסר. המילה מוסר היא באה מהמסר. כלומר, מישהו מסר את חוקי המוסר. אצל דתיים הוא כמובן אלוהים. כי זה מאוד קל ליצור משהו שכביכול נותן לנו חוקים. כי בלעדיו, לשיטתם, אי אפשר להביא או ליצור או לגלות חוקי מוסר. ופה הטעות שלהם, וזה מה שהאידיאולוגיה הזו שנקראת מונואידאיזם, למקרה ותהיתם מה זו המילה הזו בחלק הראשון של רצף ההרצאות האלו.